של אלה שאין להם חלק לעולם הבא, משנה בסנהדרין, של מלכים שאין להם חלק לעולם הבא, משום מה הוא התפלח מהרשימה הזאת. יש שם את ירבעם, את אחאב ואת מנשה, על מנשה מנסים להציל אותו, אבל יהויקים לא שם. ואני אומר בוודאות גמורה, הרשע מנוכר הכי מכל מלכי יהודה. עכשיו אי אפשר כמובן לעשות את כל דמותו של יהויקים, אבל מספיק שאני אקרא פסוק אחד, אם אתם רק שמעתם את המילים שאמרתי מחבקוק, ואני אקרא פסוק אחד מירמיהו פרק כ"ב, הוי בונה ביתו בלא צדק ועליותיו בלא משפט, ברעהו יעבוד חינם ופועלו לא ייתן לו, האומר אבנה לי בית מידות, עליות מרווחים, כל ילד מבין שזה זה. אי אפשר להפריד בין שתי הדמויות הללו. ואם אכן התקופה היא תקופת עליית נבוכדנצר, אתם מסמנים את יהויקים בתור הדמות שחבקוק אומר, זה המלך שלכם. הדמות הזאת היא דמות הוי, דמות של קינות. צריך ללמוד את חבקוק ברשימת הוי. הוי בונה, הוי בוצע, הוי משקה, הוי אומר לעץ. יש פה ממש מקצב שלם, זאת שירה. צריך לקרוא אותו כשירה. והוא מסמן את המלכות הריקה שאין בה רוח. הוי אומר לעץ הגיצה, אורי לאבן דומם, הוא יורה. הגמרא במסכת סנהדרין מספרת, הייתה תקופה שדיינים היו מתמנים בשררה, בפוליטיקה. ברוך השם שאנחנו לא מכירים את הדבר הזה. ומגיע פתאום איזה רב ראשי, והיה מקובל שם שהיה לכל איש ראשי, רב ראשי, דיין ראשי, היה להם מערכת הגברה. הם לא היו מוציאים את הגרון, ממש כך, בצורה מכובדת. רק שלא היה מערכת חשמלית, אז היה תפקיד של אדם שקראו לו האמורה. האמורה זה מגביר הקול של החכם. והיו מעמידים לחכמים רשומים, חשובים, היו מעמידים להם מערכת הגברה. מספרת הגמרא בסנהדרין דף ז על אחד מהדיינים שהתמנה בפוליטיקה, והוא יושב בתור רב נורא חשוב, ואז הוא צריך לתת דרשה. המתורגמן, האמורה, יושב לידו, צריך להגביר. אבל מה הוא יכול להגיד? האמורה מסתכל, החכם שותק, דוחף אותו, אומר, נו, תתרגם, מה זה משנה, תגיד משהו. אז האמורה אומר, בסדר. זאת אומרת, החכם אומר לו, תגיד, כאילו, second driver. אז האמורה קם ואומר, הוי אומר לעץ הגיצה, אורי לאבן דומם, הוא יורה. זאת הייתה אחת המחאות החברתיות הגדולות. שאומר, אני לדעתי חבקוק אומר את זה מתוך מציאות, שאומר, אנחנו נמצאים בכזאת קריסה. התפילה שלו היא תפילה של אחריות, אני לא מכיר כמותה. הוא אומר, אבל מי יש לנו? הוא יורה, ואז תסתכלו ולא עכשיו, בפרק ל"ו בספר ירמיהו, ותראו את אחת התמונות האולי מבהילות ביותר בתולדות התנ"ך. עם שלם עוצר את חייו בחודש התשיעי לשנה החמישית של המלך יהויקים, היא השנה השנייה למלך נבוכדנצר. ככה מתחיל פרק ל"ו בספר ירמיהו, והם עושים יום צום. אולי יחוס עם עני ואביון, אולי ירחם. ואנחנו יודעים על פי הממצאים הארכיאולוגיים שבידינו, שזה בדיוק התאריך שנבוכדנצר כבש את אשקלון. כבש את אשקלון, ואנחנו רועדים מפחד, כי אם אשקלון נפלה, אנחנו הבאים בתור. איך אומר ישעיהו 100 שנה לפני זה? עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו ארבע ציון. אם אתה פה, אז אתה גם פה. וכולם בצום, וברוך בן נריה מביא מגילת ספר, שהיא כנראה על פי הגמרא מגילת איכה, ומשמיע באוזני העם את הנבואה של החורבן, וכולם גואים בבכי, הוא מעורר את העם, עד שזה מגיע לידיים של יהויקים. ואז מה עושה יהויקים? שורף את המגילה.
ולא זעו ולא פחדו המלך וכל שריו היושבים איתו. ואז ירמיהו הופך להיות wanted, כי הוא מעיז לעורר בכי בעם. התמונה הזאת היא תמונה שחבקוק, לעניות הבנתי, חווה אותה מקרוב. הוא שייך לקבוצת הנביאים שלא אומרת מילה אחת של ביקורת על העם. כל כולו זו תפילה של אולי יחוס. והשירה שלו בסוף היא איזושהי, ממש כמו יואל. וברור לי הקשר בין שניהם. התפילה לחבקוק בפרק ג', שזה הפרק האחרון בחבקוק, היא תפילה שמתארת איזה תשועה הקדוש ברוך הוא יעשה כשהוא יחליט לעשות תשועה. מתי? עוד חזון למועד. זאת אומרת, צדיק באמונתו יחיה. אם אתה מסוגל לראות מעבר לקריסה של החיים של עכשיו, אני מבטיח לך באמונה עוד חזון. וכל התפילה הזאת, שוב, אני לא הבאתי את כולה, אבל אתם נוגעים בקצה קצה לפניכם פה. תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. אדוני שמעתי שמעך, יראתי אדוני פועליך בקרב שנים חייהו, בקרב שנים תודיע, ברוגז רחם תזכור. שוב, תראו איך אנחנו משתמשים בזה. ברוגז רחם תזכור. אלוה מתימן יבוא וקדוש מהר פרן סלע, כיסה שמיים הודו תהילתו על הארץ, נוגה כאור תהיה קרניים ידו, ושם חביון עוזו. הרב קוק השתמש בזה יפה על התיאור של חביון עוזו, איך הקדוש ברוך הוא מתוך ההיחווה מגלה את עוזו. לפניו ילך דבר, יצא רשף לרגליו, עמד וימודד ארץ רעה ויתר גויים ויתפוצצו הרי עד, שחו גבעות עולם אליפות עולם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. בזעם תצעד ארץ, באף תדוש גויים. הקדוש ברוך הוא מחולל מהפכה של עמים. עם ישראל עולה למעלה, אומות משמידות יורדות למעלה. אני בהשם האלוה זעגילה באלוהי אישים. אדוני אדוני חלי וישם רגלי כאלות. שיר, שיר, שיר הלל. הלל של חבקוק על תשועה שרחוקה מלבוא, אבל סופה לבוא. זה הנביא חבקוק. העיתוי הזה של חבקוק, אני ככה מקדם את עצמי, חבקוק בהבנה שלי נמצא ממש בתקופה האחרונה של תפילה. את ירמיהו אנחנו מוצאים מתפלל רק על עצמו. זה דבר נורא עצוב. מתפלל על עצמו שהקדוש ברוך הוא יסלק ממנו את הנבואה. כי התפקיד של ירמיהו זה להוכיח את העם. כשבא אליו המלך צדקיה ואומר לו, בבקשה, בוא תתפלל, הגיעה עת של תפילה. אומר ירמיהו, לא, אני לא מתפלל. חבקוק כולו תפילה. כל מה שיש לחבקוק להגיד לנו זה להפיח רוח בעם שבור. המלכות לא תיתן שום ביטחון. הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו והוא מתייצב על מצור. נדמה לי שיחזקאל, וזה מה שהבאתי כאן בפרק קטן, יחזקאל הוא מיד אחרי עליית נבוכדנצר. אם אתם היסטורית עוקבים אחריי, אז עליית נבוכדנצר ב-605, שם פורצת נבואת חבקוק שהיא, כמו שנדמה לי אתם שמתם לב, אני מקווה, היא לא נבואה אלא תפילה, אבל תפילה של חוסן אמוני, ואז מגיע בעצם שלב ראשון גלות יחוניה, שזה עוד כמה שנים הלאה. אם היינו בשנת 605 בנבואת תפילת חבקוק, אז ב-598, 7 שנים אחר כך, גלות יחוניה. חלק מהגולים זה יחזקאל בן בוזי. הוא מהגולים של מיד 7 שנים אחרי חבקוק, אחרי עליית נבוכדנצר. ויהי דבר אדוני אלי לאמור בן אדם, אמור לה, את ארץ לא מטוהרה, היא לא גושמה ביום זעם, קשר נביאיה בתוכה,
כארי שואג טרף טרף נפש אכלו, חוסן ועיקר ייקחו על מנותיה הרבו בתוכה, כהניה חמסו תורתי, ויחללו קודשי בין קודש לכל לא הבדילו, ובין הטמא לטהור לא הודיעו, משבתותי העלימו עינם, ואכל בתוכם. שריה בקרבה כי זאבים טורפי טרף לשפוך דם, לאבד נפשות למען בצוע בצע, ונביאיה תחו להם תפל, חוזים שווא, קוסמים להם כזב, אומרים כה אמר אדוני, ואדוני לא דיבר. עם הארץ עשקו עושק, גזלו גזל, אני ואביון הונו, את הגר עשקו בלא משפט, ואבקש מהם איש גודר גדר ועומד בפרץ לפניי, בעד הארץ לבלתי שחתה, ולא מצאתי. ואני מצאתי. הוא לא מכיר את חבקוק. הוא אומר, הכל מושחת. אתם יודעים שהתקופה הזאת של יחוניה, גלות יחוניה, צדקיה, השפה של ירמיהו זה נקרא התאנים הטובות והתאנים הרעות. החברה בארץ היא כל כך רעה, כל כך מושחתת, כל כך מנוכרת, ויחזקאל מתאר אותה כאן בתור חברה, אני לא מוצא, אבקש מהם איש גודר גדר ועומד בפרץ. לפניי בעד הארץ, מה זאת אומרת? בעד הארץ לבלתי שחתה ולא מצאתי. מישהו שהתפלל בעד העם הזה. וישפוך עליהם זעמי באש עברתי כלתים. ויחזקאל הוא נביא נורא, הוא נביא הוא רחוק, תוכחה. אבל חבקוק הוא נביא שכולו תפילה ואמונה ואהבה. ואולי זה הרקע להבין את אחת מהפסקאות העוצמתיות ביותר בגמרא, אם מותר לתת ציון, של סוף מסכת מכות בגמרא בתלמוד הבבלי. דרש רבי סמלי, 613 מצוות נאמרו לו למשה, 365 לאווים נמות חמה, 248 כנגד דבריו של אדם. בת דוד, מדם על 11, מזמור לדוד, מי יגור באוהליך, ישכון בהר קודשך, הולך תמים, פועל צדק, דובר אמת בלבבו, לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רע, חרפה לא נשא על קרובו, נבזה בעיניו נמאס, תראה השם יכבד, נשבע להרע ולא העמיד, כספו לא נתן בנשך, שוחד על נקי לא לקח, עושה אלה לא ימות לעולם. זה העמידם על 11. במיכה, העמידם על 3. הגיד לך אדם הטוב, מה השם דורש ממך כי מסות משפט, אהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. חזר ישעיהו, העמידם על 2. שמרו משפט ועשו צדקה. אם אתם הולכים אל כל הרשימה שפה, בדילוג מ-613 ל-11, אחר כך ל-3 ו-2, הכל תיקוני חברה. הכל מבוסס על אדם שמנוכר לאדם, ואם אתה רוצה להבין על מה עומד העולם, אתה לוקח את ה-11 וה-3 וה-2, ה-2 זה המשפט והצדקה, דיברנו עליהם גם בספר עמוס, על העולם שעומד על משפט וצדקה. אבל אז מגיע הפינאלי. הפינאלי זה כל כך מהמם. בא חבקוק, העמידם על 1, שנאמר, צדיק באמונתו יחיה. אם אתה מסוגל לחיות בהיותך צדיק, צדיק במובן הכי פנימי של המילה, צדיק במובן של הניקיון, צדיק במובן של האחריות, צדיק שתחברו את יואל, אלא קראו לבבכם, ואתה מסוגל לראות מעבר לעכשיו, על משמרתי עמודה, צפה על מחצור, אף על פי שהתמהמה, מי שיש לו את יכולת חוסן האמונה, באמונתו יחיה. תודה רבה.